אייל, לאן אתה נוסע עכשיו? אני עכשיו נוסע לכיוון עזה, לעזור למשפחות שנפגעו בלחימה. הולך להרכיב להם מיטות בית חולים בבית, להביא להם את כל הציוד הנדרש. אתה לא פוחד לנסוע? לא פוחד, אני הולך לעזור, אנחנו נלחם באש ובמים, נגיע לכולם ונעזור לכל עם ישראל. תודה רבה, אייל. בסדר.